ספר שכתב אותו מקובל גדול, לפני למעלה מ-400 שנה, כל דיני ותהליכי פטירת האדם, ושם בספר מעבר יבוק, רבי ברכיה ממודינה, כתב את הספר הזה, מעבר יבוק, ובספר הזה הוא כותב שאם תומנים את העורלה באפר, היום למעשה כל אבא עושה את זה. אבא ישר מיד אחרי, ולא כמו המטומטמים, שרי הבבות למיניהם, רחמנא ליצלן, שאין שיעור שלא צריך לתת להם שתי סתירות לכל כיוון, גם על הראש, לקבור את ראשם באפר, את כל הבבות השקרנים, הרמאים האלה, שצומחים כצמח השדה, שאומרים שסגולה לאישה שאין לה ילדים, שתבלע את העורלה של התינוק. שתבלע את העורלה, ואז תיפקד בבן זכר. כבר כמה מטומטמים, מטומטמים מלשון אנשים סתומים, שהלכו ועשו את זה. עוברים על איסור של אכילת בשר אדם, עוברים על כמה וכמה איסורים, רחמנא ליצלן, שום סגולה ושום כלום. את העורלה מיד קובר אבא בעפר, נקודה. אבא שלא מבין, אז אמרו לי לך לקבור את זה. קוברים את זה בעפר, באדמה, וזה סגולה, כשקוברים אותו בעפר, כמו שיש סגולות בעניינים אחרים. נקודה, לא חייב להיות בית כנסת, יכול להיות בכל מקום אחר. כל מקום שיש עפר, עובר באדמה, קובר אותו שם וזה הכל, ושלא יעניין אותו אחר כך לחזור, אחד אמר לי אחרי יומיים, חזר לראות מה קורה עם זה. טמטום הזה עכשיו פה לחזור אחרי יומיים לראות מה קורה שם בעפר. תשכח מזה לגמרי, ואישה אחת קשרה שזה כבר מיום שהילד נולד, זה נמצא מתחת לכרית שלו. וכל יום הבעל בא לבית עם מתאר אוויר אחר, הוא לא עורך שמה בחדר שינה שמה. בגלל שאותה אישה מטומטמת מלשון מבולבלת, מלשון סתומה, כי באמת ראשה היה סתום, שמעה לאותו בבא מוקדון. זה מזרחו של אלכסנדר מוקדון, זה הבבא הזה. שאמר לה לשים מתחת לכרית את אותה עורלה של התינוק, של החברה שלה מהזה, ואז היא מסכנה, הסריחה את הבית, הסריחה את הכל. איזה תינוק יבוא, ולשנייה לבלוע את זה. אני אתחק מכל המשוגעים האלה. עורלה של תינוק קוברים אותה בעפר, שנאמר ונחש עפר לחמו, נותנים את חלקו בזה.